לא רק לדיירי העונה הנוכחית שלך הגדול יש טענות להפקה, בימים אלו מתבררת בבית המשפט תביעה שהגישה עדנה קנט, היא משתתפת העונה השנייה, נגד הפקת התוכנית. בה היא טוענת שקלעו אותה בבית, פגעו בפרטיותה הרפואית והוציאו נגדה לשון הרע. היום עלה מתמודד נוסף מאותה עונה, שר שיין פיין, לדוכן העדים בבית המשפט ונחקר על ידי קנט, היא שמייצגת את עצמה. אני זוכר את ההתנהגות שלי ואני מתבייש בה, הוא אמר לה, אני חושב שבמצב נורמלי לא הייתי מתנהג כמו שהתנהגתי שם, שיחקו לי במוח, נתנו לי כדורים פסיכיאטריים ואמרו לי שאלה כדורי שינה. שיין פיין סיפר גם שעדנה ניסתה לטפס על הגדר כדי לצאת מהבית, ובתגובה הוא תפס אותה והשכיב אותה על הרצפה. האישה הזאת לא התנהגה נורמלי, הוא אמר, היא רצתה לצאת מהבית בכל מחיר, אין סכום שיפצה את עדנה על האונס הנפשי הזה. שר עצמו טבע גם הוא את הפקת התוכנית, בטענה שהפסיכיאטר מטעמם, אילן רבינוביץ', נתן לכדורים ששינו את ההתנהגות שלו. ההפקה הגיעה איתו לפשרה ושילמה לו ולמתמודדים נוספים מיליוני שקלים. לסיכום הדיון, קנטי אמרה, אני רוצה לשאול את אלעד קופרמן ויורם זק, האם כל הכסף היה שווה להם כדי להרוס חיים של אנשים.